שלום, אני הרבה נטלי, כפר ורדים, איפשהו שם בגליל למעלה, קהילה מדהימה, מניין המשפחתי המסורתי, והיום אנחנו נדליק ביחד נר חמישי. וכשאני אומרת נר חמישי נדליק ביחד, אני לא אקרא למישהו אחר להדליק, בטח לא לגבר להדליק, דווקא אני, אישה, רוצה להדליק נר, להוציא ידי חובה את כולם. על רקע הדברים של הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, דווקא משום ההזהרה שהוא נתן לציבור לא לתת לאף אישה להדליק נרות חנוכה, במיוחד לא בטקסים ציבוריים, אז אני היום אדליק ואברך, ואני מבטיחה לכם שבשמיים תהיה שמחה גדולה. איך אני יודעת את זה? או איפה שחכמים יכלו לפתור אותנו ממצוות עשה שהזמן גרמה, כלומר מצוות שתלויות בזמן, הם עשו את זה. יש הרבה מאוד מצוות שנשים יכולות לעשות, אבל פטורות מלעשות בגלל שהן מצוות עשה שהזמן גרמה. לא כך היא מצוות חנוכה. חנוכה, אומרים לנו חכמים, חייבות נשים בהדלקת הנר. לא רק שהן חייבות, הן גם יכולות להוציא ידי חובה מישהו אחר. כי זה הכלל, אם אתה מחויב, או אם את מחויבת, את יכולה להוציא ידי חובה גם מישהו אחר שמחויב. הגמרא במסכת שבת מביאה לנו את עניין חנוכה, את כל הלכות חנוכה, ועל המקום של הדלקת נרות חנוכה וחיובן של נשים להדליק את הנרות, אומר רש"י, הם היו באותו הנס. מה זאת אומרת הם היו באותו הנס? התוספות על זה אומרים, הן עשו את הנס. אנשים עצמם, והם רומזים בעצם לסיפורים שונים שיש לנו במסורת על מקומן של נשים בתוך סיפור החנוכה. אחד מהסיפורים האלה מדבר על גזרה מאוד מאוד קשה שהייתה, שהתפסר היווני, אותו שליט, היה מבקש לבעול כל כלה בתולה לפני נשואיה, כלומר הלילה הראשון. הלילה הראשון של כל אישה לחתנה בעצם היא תיאלץ לבלות אותו עם הצורר היווני. במשך 3.5 שנים נשים לא נישאו, פשוט הפסיקו להינשא. הדבר האחרון שהם רצו זה בליל חתונתם להנס על ידי גוי יווני. עד שהגיע זמנה של בת חשמונאי כהן גדול. ומספרת לנו האגדה שאותה נערה צעירה שאמורה הייתה להינשא לאחד מתלמידי החכמים במקום, עשו משתה לכבודה, ידע בדיוק לאן ובאיזה שעה היא אמורה גם לפגוש את הגוי היווני, הצורר היווני שחיכה לה, עשתה מעשה נורא והיום. עלתה על השולחן עם סמלת כלולותיה וקראה את בגדיה אל מול כולם. אל מול אחיה הכהנים, אל מול אביה הכהן הגדול ואל מול כל חברי הסנהדרין. עומדת לה הנערה הבתולה היפה הזאת, ערומה כביום היוולדה. קם יהודה המכבי ואומר, הוציאוה ותשרף, מה שמזכיר לנו תמר אחרת שעשתה מעשה ויהודה אחר שאמר הוציאוה ותשרף. עומדת לה אותה נערה צדיקה ומאוד דעתנית ועומדת ואומרת לאחיה, אני לא מתביישת לעמוד כאן עירומה לפני הקדושים, לפני בני בינה, לפני הכהנים. אני מתביישת שאני צריכה להימסר עכשיו ליווני, לגוי הזה, ערל הזה. לא, אתם מוסרים אותי הלילה, וזה לא מפריע לכם? מפריע לכם שאני עומדת פה, אבל שאני אאנס בעוד כמה שעות, זה לא מפריע לכם? עמדו אחיה, התבוננו ואמרו, צדקה ממנו. היא בעצם הצודקת, ואנחנו חייבים לעצור את הדבר הזה כאן ועכשיו. תקסו עצה ועשו מעשה והתחפשו לבנות לוויה לקלה, וכך נכנסו לתוך אותו ארמון היווני, ואחרי שסגרו את הדלת, אחרי הקלה, יצאו בני המכבים ושחטו בעצם את אותו צורר יווני, וכך התחיל המרד. זה הסיפור. אז כשאני אומרת לראשון לציון,
סליחה בכבודך, כן? אבל אני מדליקה נר כי על ידי ושכמותי נעשה נס. ואתה, אתה יכול לשבת לידי. אני אדליק והוציא אותך ידי חובה. כי כל השירים הללו על הניסים ועל הנפלאות שעשו לנו המכבים, בואו נשנה פעם אחת ולתמיד הגרסה. על הניסים ועל הנפלאות אשר עשו לנו נשים. חנוכה שמח.